ילדות ישראלית יצרי מופת יהונתן גפן איך שיר נולד כמו הצחוק זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה איך שיר נולד כמו תינוק בהתחלה זה כואב אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד איך שיר נולד כמו תינוק שלום ילדים אנחנו שמחים שבאתם עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם שלום אמהות אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה, תגידו לי, איך שיר נולד? איך שיר נולד? כמו הצחוק, זה מתחיל מבפנים, הוא מתגלגל החוצה. איך שיר נולד? כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום. איזה יופי, הוא הולך לבד, איך שיר נולד כמו תינוק? מחבר שלוש מילים, מחמם על אש קטנה ורץ מהר להביא בצל מהשכנה מוסיף שני חרוזים, קצת פלפל, קצת מלח מערבב שלושה כבשים וזורק קופייה של קרח חשוב מאוד שהקרח יהיה חם לא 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 בהתחלה זה כואב אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד איך שיר נולד כמו תינוק כמו תינוק כמו תינוק תינוק כל היום הייתי ככה לא לכאן ולא לכאן הסתכלתי על השמש וראיתי רק ענן אז חבר שלי הגיע והרגשתי נהדר כשהביט לי בעיניים כמו בסרט מצויר יוסי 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 בוא נשב ונדבר יוסי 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 איזה יוסי של חבר לא אומרים לי בואי הביתה תסתרקי אותי תלבשי והדודה לא מנשקת ורטוב על הפנים החבר שלי הוא יופי הוא חבר על באמת אז הוא בכיתה ג' ואני עולה לבית יוסי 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 בוא נשב ונדבר יוסי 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 של חבר קצת מצוברחת הוא יודע להצחיק משחקים במתופסת ורצים עם הכלבים על הדשא מסתובבת ממטרה ומתרתבים יוסי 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 בוא נשב ונדבר יוסי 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 איזה יוסי של חבר יוסי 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 בוא נשב ונדבר יוסי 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 איזה יוסי של חבר אתמול בחמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים כי הגן שלנו סגור קוביות נרדמות מסודרות בשר ואין שם אף ילד שיבנה ממגדל קוביות נרדמות מסודרות בשר ואין שם אף ילד שיבנה ממגדל אין שם אף גננת שתגיד מה מותר ומה אסור וכל הספרים מסודרים שישמע סיפור לה לה לה
גפן. אנשים בצות עם ההומות, אני אוהבת
כשאת הילדה הכי יפה בגן. יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד. יש שם בית גבוה גבוה, בלי חלונות, עם שלוש ארובות, ו-30 מכונות יום ולילה עובדות, ו-70 פועלים עם סינר וכפפות, מכינים שוקולד בכל הצורות. והריח בחינם וכל האזרחים עוצרים ומריחים. עוצרים הילדים שרצים בשכונה, עוצר האוטובוס מעבר לפינה, החתולים מפסיקים לברוח מהכלבים, השוטרים עומדים ליד הגנבים, כולם מביטים אל הארובות, ולאט לאט האף שלהם מתמלא בריח של שוקולד. שוקולד קטן ושוקולד ולכולם. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד גזול, שוקולד אגוזים ושוקולד סתם. לעשירים ולכולם. והריח בחינם וכל האזרחים עוצרים ומריחים. בסוף רמת גן יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד. ים כחול ושמיים, שתי סירות של נייר, הדייג יורד למים ורוכב על גב של דג אל בין 40 פרדסים
כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר צרצור שם. ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר צרצורו שר לילה טוב. אבא חזר מאילת והביא לי צדף אחד, אם שמים אותו ליד האוזן השנייה שומעים גלים ולפעמים גם אונייה. אבא חזר מאילת והביא לי צדף אחד, עם הביטים עליו מהצד רואים דגים, סירות ולפעמים גם דייגים. אבא חזר מאילת והביא לי צדף, צדף אחד שאם נשארים איתו קצת מרגישים לפעמים בבת אחת כמו ים. אבא חזר מאילת והביא לי צדף אחד, אם שמים אותו ליד האוזן השנייה שומעים גלים ולפעמים גם אונייה. שאם נשארים איתו קצת מרגישים לפעמים בבת אחת כמו ים. איך מציירים איש? מאת יונתן גפן. בהתחלה מציירים עיגול גדול ואומרים שזה פנים. אחר כך מציירים בזהירות שני עיגולים ואומרים שאלה עיניים. מתחת לעיניים עושים קו שמתכמת בקצה ואומרים שזה אף. אחר כך עושים שני קווים קטנים אבל שיהיו בדיוק זה על יד זה ואומרים שזה פה. בקצה העיגול למעלה עושים המון קווים ונקודות ואומרים שאלה השערות. אחר כך יושבים וחושבים לאיזה איש שמכירים הציור דומה?